הסוד שלך בזה שאמרת שאתה לומד מכל עובד שלך. המנכ״ל טוב, מביא אנשים יותר טובים ממנו כדי לנהל את העסק. כשרשת רמי לוי, בגלל שהיא מוכרת בזול, אז היא לא מחזיקה מוצרי פרימיום. ההפך, אני מחזיק מוצרי פרימיום ורוצה לאפשר גם לאלה שרוצים לקנות מוצרי פרימיום בצורה כזאת בזול. האסטרטגיה שלי, שאני רץ מרתון יחד עם הצרכן, אני לא משרת אותו לטווח קצר. תראה, בחברה שלי מועסקים גם כבר 8,000 עובדים. לשלם לה 8,000 עובדים, משכורת, זה לא דבר פשוט. אתה לא פוחד מהעין הרע? בלי העין הרע.